הערב בחשיפה. כולכם בוודאי מכירים את דני שומרון, אבא אוהב, בעל מסור ועובד חרוץ, אך לא תמיד היה הקליט שכולה תחילת. הערב הצוות של חשיפה יחשוף בפניכם את הדני שלא הכרתם. שלום, אני מוטי בן גור, וברוכים הבאים לעוד תוכנית של חשיפה שמתחילה עכשיו. שטוקהולם, 1957, 12 באוגוסט. על אף הקיץ החם, בשטוקהולם יורד שלג. בית חולים קטן, בשולי העיר, נולד תינוק, ושמו בישראל יהיה אבידן שומרון. אביו נגר קשי יום, ואמו מורה לפסנתר, נעלמים באורך מסתורי, בעקבותיהם טרם נתגלו. דני נשלח לבית יתומים, שם ניזון מחלב עכברושים לתקופה של חודשיים. ביום אביבי אחד, ה-14 באוקטובר, מגיע זוג דיפלומטי ומאמץ אותו. את 3 השנים הקרובות הוא יבלה בכפור הכבד של מוסקבה. בשנת 63, משפחת שומרון היגרה לארץ. את ילדותו בילה שומרון באורגיות פרועות עד אור הבוקר בבית הנשיא. ב-69, במהלך מסיבת קוקטייל, פגש ביצחק חופי, דאז ראש המוסד, שהציע לו הצעה שאי אפשר לסרב לה. כבר לאחר שנה חי לו תחת זהות בדויה במרילנד, ארצות הברית. שומרון החל לבלות חיים כפולים, האחד דני, בן מסור ואח נאמן, ובשני דלת, סוכן חסר מעצורים. בשנים הבאות יחיה דלת בטוקיו, תחת השם אישימוטו, בברלין כהנס סרמג'יוג'אבט, ובטהרן אחמד אבו יויו. במשחק התפקידים הבלתי נפסק בוחר דלת בדמויות הבאות: עורך דין מצליח, מלאך זוטר, הומלס מצחין ומוזיקאי נכשל. בשבוע אחד הספיק דלת לחזור בתשובה, לחזור בשאלה ולחזור לעזה. בתחילת שנות ה-80 הקים להקה עם אחיו ורעייתו. צוות חשיפה הצליח לחלץ החלטה נדירה מהופעתו החד פעמית בפאב בקריית אונו. שלום קריית אונו, אנחנו נגטס. שלום, קוראים לי דני, ואני טיפוס ספונטני. לפעמים אני נקי ולפעמים מלוכלך, לפעמים עם זקן ולפעמים מגולח. זה גם טיפוס בנאלי, אבל זה כבר סיפור אחר. במהלך סיבוב הופעות בהלסינקי נפגש דלת עם ראש המאפיה ההונגרית, דון דיקשטיין, ומיד מצא חן בעיניו. דיקשטיין מחליט למנותו ליועצו האישי, ושולח אותו בתור דובר המאפיה בפגישות מסביב לעולם. באחת מהשליחויות, ביתו של אדון דורית, a.k.a. ג'ינג'ה, מצטרפת אליו. שבוע לאחר הערב הסוער בבית המלון, כפיית ג'ינג'ה בדירתו ככה. כעת ניצבת מולו דילמה קשה ביותר: אם להמשיך את חיי הרווקות הנצחית בקריירה צבאית עטורת שבחים, או שמא לזנוח הכל לטובת חיי משפחה דלים. ברגע של חולשה, דני עושה את הטעות שתוביל לחשיפתו. כיום גר דני בעמק הסיליקון עם משפחתו, עובד בהייטק ובסופי שבוע מטייל. אך מדי פעם, כשאף אחד לא רואה, הוא מתגעגע לימים הטובים. תודה שצפיתם בעוד תוכנית של חשיפה. אני מוטי בן גור, ועד הפעם הבאה, שיהיה לילה טוב.